שלום, אנחנו מודעים למקרה מאוד מאוד עצוב של אותה אישה שנמצאת במוסד בריאות הנפש, וכל האשמה שיש עליה זה שהיא אישה חירשת ועם בעיות בראייה, עד כמה אני לא יודעת, אבל זה לא רלוונטי. האישה נמצאת במקום שאינו ראוי לה, והטיפול שהיא מקבלת אינו תואם את הצרכים הייחודיים שלה. אנחנו פועלים יחד עם משרד הבריאות ועם ביטוח לאומי ומשרד הרווחה לקידום ולשיפור מצב הנגישות לטובת אנשים חרשים וכבדי שמיעה ברחבי הארץ. התוכנית הזו מתגבשת והיא מתחילה לפעול ב-2018 ו-2019. אנחנו מספקים סדנאות והנגשות למערכות הבריאות. אני מזמינה אתכם, תפנו אלינו לכל בעיה כדי שנוכל לעשות את ההתאמות הרלוונטיות לצרכים הייחודיים של אנשים חרשים וכבדי שמיעה במערכת הבריאות, ונקווה כולנו ביחד שמקרים מסוג הזה לא יחזרו על עצמם. זה לא ראוי בעולם מסודר ומתוקן.